היום הזה חזרנו, היום פורסמה הרשימה הסופית של, הרשימה המלאה ליתר דיוק של מדליקי המשואות בטקס יום העצמאות שיערך בשבוע הבא. בהם מנהיג העדה הדרוזית, השייח מואפק טריף, הוא איתנו עכשיו, שלום לך אדוני. שלום ברכה. קודם כל ברכות. תודה, תודה רבה. התרגשת לקבל את הבשורה הזאת? כמובן, אני חש גאווה וכבוד רב על שאני מדליק משואה השנה, במיוחד בשנות ה-70 למדינת ישראל. אני גם כממשיך דרכו של סבי המנוח, שייח אמין טריף, שקיבל פרס ישראל וקשר את הקשר עם המדינה והעם היהודי. כן. זאת גאווה לי ולכל העדה הדרוזית. אז קח אותנו לרגע הזה, כבר תכננת מה תרצה לומר שם בעת הדלקת המשואה בשבוע הבא? כמובן מה שחשוב זה להדגיש את הקשר הבלי נותק בין העדה הדרוזית ומדינת ישראל והעם היהודי, הקשר שהתחיל לפני קום המדינה והמשיך בקשר הדמים, כמו שנקרא, והיום אנחנו הופכים אותו לקשר לברית חיים, ברית חיים עם העם היהודי ומדינת ישראל. אנחנו גאים במדינה, אנחנו גאים בשבעים קיומה של המדינה, גאים שאנחנו חיים כאן, ואנחנו נמשיך לשרת את המדינה. כן. כמובן אנחנו מקווים שכל הזכויות של בני העדה הדרוזית, גם אחרי 70 שנה, המדינה גם תיתן לעדה כל מה שמגיע לה, במיוחד הצעירים, החיילים המשוחררים והקצינים, שמגיע להם שיהיו שווי זכויות עם, עם אחיהם היהודים. לגמרי. טוב, אתה אומר הרגע הזה, ברגע הזה של החגיגות, צריך לזכור גם את מה שהמדינה עדיין לא עשתה למען אזרחי הדרוזים, השייח טריף. נכון, נכון. אבל כמובן זה עניין שלא ירתיע אותנו, אנחנו נמשיך בעשייה, נמשיך בלתרום. ברוך השם, אחרי 70 שנה של קיום המדינה, הבנים שלנו משולבים במדינה בכל מקום, הם מצליחים בהייטק, הם מצליחים בצבא, הם מצליחים משולבים בכל דבר. ואיך עושים את זה, השייח טריף? איך בונים את אותו גשר בשיח הבין דתי בישראל, לא רק בין העדה הדרוזית, אלא בכלל, בין כל האנשים שחיים כאן? נשמעת משימה יומיומית בכלל לא פשוטה שאתה מממש אותה. נכון. ברוך השם, במיוחד, יש לי קשר מאוד הדוק עם כל מנהיגי המדינה, עם כל הדדות, כל העדות, במיוחד ראשי הדתות ואנשי הדת. אנחנו משתתפים איתם בכל דבר, והם באים אלינו בכל האירועים, ואנחנו מנסים להיות גשר לשלום, גשר לדו-קיום, ולהראות לכל העולם שהן עדה קטנה שחיה במדינת ישראל, משולבת במדינה, חיה עם העם היהודי, כן. שכל העולם יראה שאפשר לחיות במדינה בצורה אחרת. ואנחנו דוגמה לכולם שאנחנו חיים ואפשר לחיות בשלום, בדו-קיום, באהבה ובשילוב. השייח מואפק טריף, אני מודה לך מאוד אדוני על השיחה הזאת. תודה רבה לך. לילה טוב. תודה. תודה, תודה לך.